שלום גיקים. אז כן, אנחנו כאן עם ערוץ חדש שנקרא לו The Holy Cookie. Holy Cookie. אז על מה נעשה בערוץ שלנו, אסף? אוקיי, דבר ראשון, אנחנו עושים ביקורות, ריוויו, אם יצאו כל מיני דברים חדשים לשוק, נגיד טלפונים חדשים, כמובן כי אני והראל אוהבי אנדרואיד ולא אפל, כן. אבל זה דעה אישית, לא יש לי פה טלפון סמסונג. כן, אז אם תרצו ריוויואים אנחנו יכולים לעשות. נעשה גם עדכונים או מבזקים, שזה יהיה כמו חדשות, או על טכנולוגיה, כן, אבל לא על כל דברים הרעים שקורים בשנה, שזה תראו בערוץ 2 ו-10, לא אצלנו. עוד משהו שנעשה זה המלצות. עכשיו, מה זה המלצות? המלצות זה לא כמו... המלצות על סרטים, משחקים. בדיוק. ששחקנו בהם או סתם כן, אני מאוד אוהב את הפאר קריי. אני רק ראיתי עליו סרטונים. אם היה לי פלייסטיישן 3 הייתי קונה אותו. אני שיחקתי בפאר קריי, אבל זה לא מה שאנחנו מדברים עליו עכשיו. אז המלצות, כל סוגי המלצות של דברים שנראה לנו שיעניינו אתכם. וכדומה, וגם אתם יכולים לכתוב לנו בטופבקים, כל מיני... דברים שאתם רוצים להמליץ ונעשה להם מחקר הזה. זה לא יהיה כמו ריוויו למשחק או לסרט, שאנחנו מסבירים מה קורה בו וזה, אלא יותר המלצה כאילו בשביל ההמלצה. לא בשביל... כאילו כמו ביקורת. אם גם תפרסמו אותנו ותשלחו לחברים שלכם, או אם במקרה אתם מכירים עוד ערוצים שדומים אלינו, אז בבקשה תפרסמו, תירשמו, תכתבו לנו תגובות וכל מיני כאלה. זה יהיה די מגניב. כן, תגובת אקראיות התקבלו בברכה. אקראי ואף רנדומלי. אם יש לכם רעיון לפינות, אנחנו עוד פתוחים. יש לנו עוד כמה רעיונות, אבל כמו שאומרים, לא קראנו את זה. אסור לספר עכשיו, אבל... אם נספר... אם תחכו ואם זה יקרה, זה יכול להיות מגניב. בהחלט, יש מגוון רעיונות. אם יש לכם רעיונות לפינות חדשות, ישנות, שכבר ראיתם, שאתם רוצים בעברית ולא באנגלית, אנחנו פתוחים. דבר ראשון שאני גם רוצה להגיד, לא יהיו פינות של מיינקראפט. לא. לא יהיו בכללי כנראה פחות פינות של גיימפליין סתם. כאילו, לא נראה לכם סתם, סתם משחקים ככה סתם. לא כמו בטופ-גיק. כן, על מה שהוא אמר עכשיו, השם הזה, לא נזכיר אותו יותר כי זה זכויות יוצרים, אנחנו לא עושים מחקים אותם, חס וחלילה, חס ושלום. כן, למרות שאני דווקא מאוד אוהב אותם. מאוד אוהב. אני אשמח אם הם ידברו איתנו. נשמח מאוד, אבל זה אם הם יטפלו בסרטון הזה. אם הם יעזרו לנו בכלל, זה יהיה... בוא נגיד סיכויים נמוכים. כן, עדיין. כן, אז זה די הכל. כן, אבל... גם... זהו. אם יש לכם נגיד רעיון אמרנו בעצם כבר. יכולים גם לשלוח לנו בדיחות. בדיחות זה טוב. אולי נעשה פינת בדיחות, אתה יודע מה? יש לי רעיון, פינת בדיחות שבועית, שנשתדל לעשות שבועית, שכל שבוע נעלה בדיחות מצחיקות. או לא מצחיקות. כן. בדיחות קרש, לא אז שהקרש יוצא, לא, עזבו, זה לא בדיחה גרועה. כן, זה יכול מגניב. כן, אפשר גם לפתוח אתר. טוב, נשאיר את זה בלעדיכם. אז עד כאן, וביי.